תראו מסר מאוד יפה מהינוקה. אומר הינוקה, אנחנו לא מתבוננים על היופי שיש בבריאה. היופי שיש בבריאה, אנחנו שוכחים אותו. במקום להתייחס עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, להתאהב בבורא עצמו בבחינת תוכו רצוף אהבה, אלא פנימיות של אהבה שלנו להשם יתברך. איך עושים את זה? מרבו מעשיך השם. כולם בחומה עשית, לצאת לשמיים, לדבר עם השם, להתפלל אלה, לעשות התבודדות, לשמוע כל ציוצים של ציפורים, להסתכל על הפרחים, להסתכל על האילנות, להסתכל על היופי של הצבעים, לשמוח בתורה, לשמוח בהשם, לשמוח במצוות, לשמוח בחיים, לשמוח ולהסתכל על השמיים ולראות את הכוכבים מנצנצים, לשמוח כמו שהיינו ילדים קטנים בדברים הפשוטים, בראיית העצים, בראיית הפרחים, בשמיעת כל הציפורים, לצאת החוצה, לקחת ספר תהילים, לקרוא מזמור אחד, לקרוא פסוק אחד, לקרוא שני פסוקים, לקרוא את זה ביישוב הדעת. ימים שאדם מבין אותם בריק, בהבל, בתעתוע, לא יחזרו. זה דברים שאנחנו מפספסים. החכם עיניו בראשו. מישהו בן אדם חכם, הוא שמח כל יום. לא משנה מה. כמה שלא קל, כמה שיש קשיים שיש לו, אבל מצד שני, יש הרבה סיבות להיות בשמחה הכי עצומה שיש. אתה בריא, אתה על הרגליים, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך פרנסה, יש לך מלא סיבות לשמוח. מה שתקרא בשמחה, אתה לא תשכח לעולם. בן אדם שהוא לומד בשמחה, הוא לא שוכח מה שהוא לומד לעולם. הארי הקדוש היה לומד והיה חוזר על הדברים כמה פעמים, ואיך הוא היה חוזר? היה חוזר בשמחה, והוא מעיד שאת כל ההשגות שהוא השיג ברוח הקודש, היה בגלל השמחה שהיה נמצא בה. ומזה היה זוכר את הלימוד. מה שתחזור כמה פעמים, לא יישכח ממך לעולם אם אתה תהיה בשמחה. אבל אם אתה תהיה בעצבות, ואם אתה תהיה בעצב, גם אם אתה תחזור 1,000 פעמים על מה שאתה רוצה, אתה לא תזכור את זה לעולם. אתה לא תזכור את זה. כשאין שמחה, אין כלום. אין שמחה, אין זיכרון. אין שמחה, אין תורה. כל אחד צריך ללכת עם הדעת הזאת, ואז הוא יראה פתאום איך הוא עושה פעולה, ובזכות אותה פעולה הוא מצליח להביא את המשיח בגללו. ואתם יודעים מה היופי בביאת המשיח? יבוא משיח, כל אחד יראה, כל אחת תראה, איך הוא שם כשבא משיח צדקנו, ואז הוא יראה וירגיש איך אתה הבאת, איך אתה פעלת, איך אתה עשית להביא את המשיח, איך את הבאת, איך את פעלת, איך את עשית כדי להביא את המשיח. יראו תשובה של איזה בן אדם יהודי פשוט, יראו תפילה של איזה יהודיה פשוטה בהדלקת הנרות שהתפללה מעומקת דליבה, והתפילה שלה עלתה עד לשמיים. צריך שכולם יהיו בשמחה הכי גדולה שיש. ששום דבר שבעולם לא יחליש אותנו, ששום דבר שבעולם לא ישבור אותנו, כי אנחנו גיבורים. אנחנו מברכים כל בוקר בברכות השחר, עוזר ישראל בגבורה. אז שום דבר לא צריך להציב אותנו, אנחנו תמיד צריכים להיות בשמחה, ובפרט מעצם הידיעה שהקדוש ברוך הוא איתנו, והוא לא יעזוב אותנו, והוא לעולם לא יעזוב אותנו. ממילא אנחנו צריכים תמיד להיות בשמחה, תמיד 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 להיות בשמחה.